אני כן רוצה לדבר על מה שקורה כשנכנסים כבר לשוק העבודה. כי לפי עמותת קיין, 88% מהנשים הערביות לא מרוויחות שכר מינימום, 85% לא מקבלות דמי הבראה. בעיית חוסר התעסוקה של נשים ערביות נידונה במפגש שהתקיים בכפר קרה. כ-120 נשים נפגשו עם נציגי הממשל בפאנל שיזם ארגון העובדים מען, על מנת לדון במצב תעסוקת הנשים הערביות בישראל ובאפשרויות שילובן בענף החקלאות. המטרה העיקרית של המפגש היום הייתה לשים על השולחן מול רשויות ממשלתיות, רשויות של המדינה, את העובדה שיש משבר קשה ביותר של עוני ושל אבטלה של נשים ערביות, והאפשרות שאנחנו מאמינים שהיא קיימת למצוא פתרונות תעסוקה. המשתתפות במפגש הציגו חסמים העומדים בפניהן, החל ממחסור בתחבורה ציבורית על מנת להגיע למקום העבודה, ועד בעיות מהותיות יותר, כגון העדפת המעסיקים להעסיק פועלים זרים באופן לא חוקי על פני אזרחיות ערביות. אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות במשרד ומנסים לעשות בצורה יותר משמעותית, יותר ויותר, זה להגביר את האכיפה ואת הפיקוח על אותם מעסיקים שמעסיקים לא כחוק. ב-2007 החליטה הממשלה לצמצם ל-5,000 את מספר העובדים הזרים המועסקים בחקלאות. בפועל, ההחלטה לא יושמה ומספרם עומד כיום על 25,000. יש 400,000 מהנשים הערביות שהן בגיל העבודה, שיש ענף, שהוא ענף החקלאות, שהוא יכול להעסיק הרבה מהנשים הערביות. אז למה לא להפסיק לייבא עובדים זרים ולתת לנשים ערביות להיכנס ולעבוד בשוק הזה? אני לא חושבת שהממשלה עושה את זה בכיוון הנכון, כי גם אנחנו צריכים להתברנס ולחיות את החיים שלנו כמו שצריך. המסר שלנו לממשלה הוא שהצעדים שהיא עושה אינם מספיקים, הם מגרדים את הקצה של הקצה של הבעיה. הבעיה הזאת היא חמורה ביותר. הממשלה היום מודה שהייתה אפליה של 60 שנה ושמענו את זה על הבמה היום. המטרה בשנת 2020 של ממשלת ישראל זה ש-42% מהנשים הערביות יעבדו. אכן מטרה ראויה, אך יש לזכור שמי שהציב אותה היא אינה ממשלת ישראל, אלא ה-OECD, אשר התנה את הצטרפות ישראל אליו בהגדלת שיעור העסקת הנשים הערביות ל-42%. מנתוני משרד הכלכלה עולה שב-2010 אחוז הנשים הערביות העובדות עמד על כ-17%, וב-2014 הוא עלה ל-33%. עלייה אופטימית, אך לא כאשר מציבים אותה אל מול אחוזי העסקה של נשים יהודיות. אני חושבת שהממשלות של השנים האחרונות לא רואות את זה כאחריות שלהם לייצר מקומות עבודה. ואני חושבת שיש פה בעיה אידיאולוגית מהותית, אני לא בטוחה שהתוכניות יצאו לפועל, אפשר לקוות. הבחירות בפתח, אך ספק אם למאות אלפי האנשים הערביות שרוצות להשתלב בשוק התעסוקה, יש בית פוליטי להצביע לו. ניתן להניח כי ה-OECD וארגוני החברה האזרחית לא ירפו מללחוץ על הממשלה בנושא.